שלום חברים יקרים, בפעם אנחנו כאן ב... זה לא מדריך, לא הסבר ולא סקירה. זה סרטון שקוראים לו מחשבים עזרת מחשוב מציגה, כי עכשיו אני רוצה להציג לכם מספר מוצרים שהם מאוד נראים לי, שהם נראים לי ממש ממש טובים, ואני חייב להראות לכם אותם, בסדר? וזה של אובונטו, ובגלל זה אני מראה לכם את זה. כי אובונטו, למי שלא הבין, זה לא חברה, בסדר? אז לא משנה, בואו נתחיל, נכנס את הדפן, ואנחנו נכנסים לאתר של אובונטו, שבגוגל אנחנו נרשום אובונטו באנגלית, רק שנייה, נכנס לגוגל, אוקיי, בגוגל נקליד, אני אחפש את האותיות. הנה, U, B, U, and U, הנה, כבר שרשמתי את האותיות הראשונות של אובונטו, אתה נראות, הנה, אובונטו. ועכשיו אנחנו, בתוצאה ראשונה, ניכנס פה לאתר של אובונטו, בסדר? ולמי שאוהב לכתוב כתובת של אתרים, זה www.ubuntu.com כמובן. עכשיו, אני אראה לכם את המוצרים, אבל, אז נתחיל. שימו לב, באתר הזה יש לנו כמה לשוניות. אנחנו נתחיל מלשונית פון, של טלפון. כי אני רואה פה סמארטפון של אובונטו, וזה נראה לי משהו ממש ממש טוב. ובגלל שזה אובונטו, אז זה גם יכול להיות טוב, כמובן. אז בואו תראו. ככה הטלפון הזה נראה. הוא יכול להריץ משחקים וכל מיני דברים, המון דברים, ותסמכו עליי שהוא טוב מאוד. וכדי לראות על הסרטון, פשוט לוחצים כאן. אני לא אתחיל אותו כי זה סתם יבלבל לנו. נכנס פה לשונית טאבלט, כי יש להם פה כמובן גם טאבלטים שהם גם טובים, וזה אותה מערכת הפעלה כמו בטלפון, וככה הטאבלט הזה נראה בתמונה גדולה, בסדר? וגם אפשר לראות עליו סרטון, הם מוחצים פה איפה שהחבר שלי. אז זה המוצרים החשמליים, וטוב, זה מוצרים יחידים. עכשיו אני רוצה להראות לכם את ה... אובונטו טיווי. שימו לב, זו טלוויזיה חכמה עם מערכת הפעלה שיכולה להריץ כל מיני סרטים, אבל היא לא יכולה לגלוש באינטרנט. אבל אני חושב שכן, אחרי הכל איך זה יארץ את יוטיוב. אז זו טלוויזיה שהיא חכמה ויכולה להריץ סרטים כאן במסוף, סליחה, לא מסוף, במין כמו התחל הזה של אובונטו. בסדר? זה גם כן משהו שהוא טוב, אבל אני חושב שאת זה אין צורך לקנות, טלוויזיה חכמה של אובונטו. בסדר? אבל כל אחד ומה שהוא רוצה. שימו לב שלמעלה יותר יש לנו לשונית אובונטו, עוד איזה משהו, וסטופ. אוקיי? ניכנס לזה. רואים איפה שהעכבר שלי? בסדר? שימו לב, פה יש לנו הרבה מוצרים של אובונטו, אבל זה גם לא רק מוצרים חשמליים. פה זה ממש חנות גדולה וירטואלית של אובונטו. כמובן שאין פה שום קשר לישראל, אבל אין מה לעשות. שיטות התשלום פה זה כל דבר, כל סוגי כרטיסי אשראי וכמובן פייפל. יש לנו פה עד של אובונטו. לא בטוח מה זה, זה נראה כמו ארנק, נרתיק, אין לי מושג. חולצה של אובונטו, כובעים של אובונטו, בסדר? אבל אני אתחיל להראות לכם את מוצרי החשמל. כשנכנס ללשונית הראשונה, אמנם אתם רואים פה שיש פה רק בגדים של אובונטו, שימו לב שיש לנו פה גם מקלדת של אובונטו. וזו המקלדת החכמה הכי טובה שאי פעם ראיתי. כל מה שאני אגיד לכם פה הוא גם כתוב פה, בסדר? שימו לב.
המקלדת הזאת זה מקלדת שהיא עשויה כולה מסיליקון איכותי במיוחד, והיא עמידה במים, ואם רוצים אפשר להתנייד איתה, אף על פי שהיא גדולה, קל מאוד להתנייד איתה, כי אפשר פשוט לגלגל אותה, להכניס אותה לנרתיק שקונים בנפרד, או שאפילו מקבלים מהמקלדת, ואפשר להתנייד איתה. ואז נגיד אם אתם עוברים ל... ואז נגיד אתם הולכים לאיזה מישהו עם מחשב, ואתם יודעים שאתם לא תסתדרו עם המקלדת שלו, וסתם דוגמה שלמרות שהיא לא נשמעת לי הגיונית בכלל, אבל לא משנה, תזרמו איתי, אז אתם יכולים להתנייד ולקחת בתוך נרתיק קטן את המקלדת הזאת. היא גם כולה היא גמישה במיוחד, אחרי הכל איך מגלגלים אותה לתוך נרתיק, בסדר? ועוד תכף עכשיו אני אראה לכם תמונות של זה. ועוד איזה משהו שזאת כנראה תהיה המקלדת הכי נקייה, כי פשוט שוטפים אותה במים. המקלדת הזאת היא עמידה במים. בסדר חברים? עכשיו בואו תראו את התמונות מקרוב. שימו לב. ככה זה נראה. עכשיו. אני לא יודע אם יש פה... עברית במקלדת הזאת, שזה כנראה חיסרון, אין פה תמיכה בכלל בעברית. כפי שאתם יכולים לראות, יש פה רק אנגלית, אבל אני לא מראה לכם את זה, אני מראה לכם את זה מסיבה אחרת. תראו עד כמה שטוב, ועד כמה שכדאי בכל זאת לקנות מוצרים מאובונטו, כי תראו באיזה צורה איכותית הם עושים את זה. ובואו תראו את התמונה השנייה, איך שהיא גמישה, רואים? כל זה בכלל לא שקר, זה ממש מקלדת שעשויה מגומי, בסדר? ודרך אגב, זה כנראה אנרטיק או משהו, בסדר? בואו נחזור, ובואו תראו שעוד מוצרים. טוב, זה בגדים. טוב, פה זה האנרטיק הזה, מה שזה לא יהיה... אני לא יודע מה זה, זה עט, מדבקות של אובונטו, תיקים לבית ספר, יומן, מחברת ספירה לה, או של מה שזה לא יהיה, עט. שימו לב חברים, זה באמת נרתיק של אובונטו, בסדר? חברים יקרים, רק שנייה. אוקיי. וככה זה נראה, מצרים שמעתם קודם קולות ברקע, יכול להיות שכן ויכול להיות שלא, אבל לא משנה. שימו לב, זה נרתיק שכנראה קונים אותו בנפרד מהמקלדת ומכניסים אליו את המקלדת. וככה הוא נראה, מיותר גדול, יותר גדול, יותר מקרוב, ככה הוא נראה שהוא פתוח. נחזור לאותה קטגוריה, אנחנו אומנם מסיימים. זה כנראה משטח לאכבר של אובונטו. זה חלק פה זה מוצרים איכותיים, חלק פה זה מוצרים כאלה למעריצים של אובונטו, למי שיצליח להבין. אוקיי. וזהו. אז חברים יקרים, המוצרים של אובונטו זה משהו שאני ממליץ לכולם להשתמש בהם, כי זה משהו מאוד איכותי ונוח. והדבר שאני הכי התלהבתי ממנו ממוצרי חשמל, בלי שום קשר לסמארטפונים וטאבלטים, זה המקלדת. זה המקלדת הכי משוכללת שאי פעם ראיתי. אבל אני חושב שגם האובונטו טיווי, הטלוויזיה של אובונטו, אני חושב שהיא גם טובה, אבל עדיין, לפי דעתי, צריכה עוד שיפורים. סליחה שלא יכולתי להביא לכם את זה במצלמה, וממש לראות, שתראו מקרוב את המוצרים האלה, אבל... אבל אני גם לא יודעת כמה זה עולה, ועזבו, הכי טוב ואני מראה לכם באינטרנט, זה חינמי, בסדר? אז חברים יקרים, אני מאוד מקווה שאתם אהבתם את המדריך, ואנחנו נתראה כאן שוב, אני מאוד מקווה שאתם אהבתם את הסרטון הזה, ואנחנו נתראה כאן שוב בסרטון הבא, להתראות, מקווה שנהנתם, אם אהבתם תעשו לייק ותגובה, אני מחכה לכם ביוטיוב, ביי ביי. להתראות, ויש לי עוד דבר אחד קטן. ראש השנה שמח, שנה טובה ומתוקה ומוצלחת. ביי ביי.